כמו הלימוד הזה. אין. בעולם אין כמו זה הלימוד. זה מזכך הבן אדם, הנשמה שלו, היא חלק אלוה ממעל. כל אדם הנשמה שלו, זה חלק אלוה ממעל. הלא, כשהקדוש ברוך הוא ברא אדם הראשון, התנה עם סמך מהם. אמר לו, הוא לא רצה שהקדוש ברוך הוא יברא את האדם. אמר לו, אומר, עתיד לחתור לפניך. אמר, בראתי את התשובה. אומר לו, תתנה, אני רוצה את עיניי. ברגע שהוא חוטא, אני לוקח איתו. אמר לו, כשהוא, יאללה, תקח. אותו יום חטא. אדם הראשון. בא סמך מהם. אומר, ריבונו של עולם, זה שלי עכשיו. אומר לו, תשמע, שלך, תשאיר אותו 1000 שנה, תן לו לחיות, מבקש ממך, שמע לי. אומר, טוב, מה יקבל? מה הפיצויים? אומר, כל הנשמות של כל בניו אחריו, עד סוף כל הדורות, מסורים בידיך. אתה תיקח אותם מתי שנחליט. לא הרבה זמן, 100-120 שנה, תיקח אותם. אין אדם כזה שינצל מזה, בידך. אמר לו, תשמע, זה רווח טוב. קח. עכשיו, מה נעשה אנחנו? איך נעשה? נצאת מידי סמכמן. יש הלכה. הקדש מפקיע מידי שעבוד. מי שמתקדש, לפי ההלכה, אדם מקדיש דבר, אפילו הדבר הזה משועבד, אם מישהו משועבד, אם מקדיש אותו, יוצא מידי השעבוד שלו. אז גם פה, אנחנו משועבדים לסמכמן, מי שמקדש את עצמו בזוהר הקדוש, מפקיע מידי שעבוד. הוא לא משועבד לסמכמן. אין דבר כזה. כלומר, בחיים שלו, במשך הזמן, סמכמן כל הזמן יכול להגיד לו, תשמע, אתה תעשה מה אני אומר לך. לא מה התורה אומרת לך. אמר לו, תורה מפקיעה מידי שעבוד. אני לא משועבד לך. ככה יש כוח. כשבחור סידר לנו הכל. ורבי שמעון, כשאדם לומד את הזוהר הקדוש, הנשמה של רבי שמעון, הכוח שלו טמון במילים שלו. כל מאמר שאמר רבי שמעון, הוא הוציא אותו בנפש, רוח, נשמה, חיה יחידה. שלו, ושל אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף, דוד, שלמה, כל השבטים, משיח צדקנו, אליהו הנביא, שכינה. הוא אומר את זה בסוהר חדש. אני שמתי כל הכוחות במאמרים של הזוהר. לא כתבתי את המילים האלה, כמו שכותב החגה וחידה, אל כמו מאמרי הזוהר קדושה בהם. במילים האלו שכתב אותם רבי שמעון. שאמר לרבי אבא, הוא היה הסופר, תכתוב כך. הוא כתב כל המילים של רבי שמעון. אין. רבי שמעון אומר, אני שמתי לך פה אור, שזה יגן עליך, זה יעשה לך סוכה, זה חופף עליך. כשאדם קורא את הזוהר הקדוש, זה מגן עליו, עושה עליו חופה, הוא אומר כמו תיבת נוח, מציל אותו, עוטף אותו. אף אחד בעולם לא יכול להתקרב אליו. עכשיו זה, אם אדם קורא כאן, בישיבת הר שלום, או איפה שהוא נמצא, אז רבי שמעון חופף עליו. תארו לכם, אם הוא הולך אצל רבי שמעון, ושמה הוא לומד את התורה שלו. ולא בשאר ימות השנה, אלא ביום שהוא ציווה לבוא אצלו, הוא והתקלשו להילולת רבי שמעון. זה מרעיש הארץ מרגיז ממלכות. כמה מגזרות זה מבטא. אין לאדם מושג. האור החיים הקדוש עלה, כשהלך לרבי שמעון היה עולה על 4, על קוצים וברקנים. אם רבנו הארי בעצמו הלך כמה ימים, תראו בשאר כוונות כותב משהו, פעמיים הלך רבנו הארי. פעמיים. היה במצרים, כשביום אחד עשה זיארה, שנה אחת באה, וכשהיה פה, בצפת בא, ורבנו הארי כל רגע שלו זה לימוד תורה. מרן רבי יוסף קארו. ומה? כל גדולי העולם היו שם. הייתה, בשנת תרפ"ג, הייתה אישה אחת, אז לא היה כמו היום, יש מטוסים, יש מכוניות, יש וולבוניק, אין! היו באים על חמורים. איך היו באים? רבי שמעון יוצאים מאחרי שביעי של פסח, אחרי סוחג, והולכים אצל רבי שמעון. על הגמלים, על החמורים, מעט מעט, עד שמגיעים. היו מביאים תינוקות. הביא אחד וילד בגיל 3, הביא האישה אחת.
ככה היה להם חשק רבי שמעון. כתוב היום, חם, קר, גשם, משם, לא מעניין אותם. הם הולכים כל הדרך. והגיע לשם אצל רבי שמעון, ועשה לו חלק, כי היה יום שישי, שנת תרפ"ג. היה, ושמה אותו שם בצהריים, והיה קהל אדיר. ואז היום משתוללת בישראל מחלת החולרה. והביאה את הילד שלה, ופתאום צעקות גדולות, הילד הזה נפטר. אומר הרב מרגליות, אני ראיתי אותו במו עיניי כולו ירוק, והחולרה אכל אותו. היה שם צעקה גדולה, פחדו הטורקי, סגר כל מסביב, אין יוצא ואין נכנס. הם מפחדים שהוא נדבק עוד במחלה, וברחו אנשים, וצעקות גדולות, חלק הילדים בפנים, חלק הילדים בחוץ, אתה יודע, זה בלגן. וזה לא קל, זה רגע אחת הולכים באים. זה הכל על גמלים, על חמורים. היה צעק גדול ואיום ונורא. אבל זאת האישה, הייתה כנראה איזו אישה עיראקית. חזקה. חזקה. לא ככה. לקחה את הילד שלה, הביזה כל השוטרים. לקחה הילד שלה, איכשהו מוטל ככה, מת, מאושר מת. שמה את שצר רבי שמעון, אומרת לו, תשמע חביבי, אתה רבי שמעון בר יוחאי, מה לא מסופר עליך? אני הבאתי הילד הזה חי, איך אני אחזיר אותו מת לבית? איך אני אראה את בעלי? איך הילדים שלי? כמה טרחתי לבוא? למה? אני רוצה הבן הזה יהיה קדוש, ילמד התורה שלך. אני שמה אותו אצלך, אני רוצה לראות אותו חי. יצאה סגרה, הילד הזה קם צועק, אמא, אמא, אני רוצה מים, לשתות. וראו את זה אנשים במו עיניהם. זה לא סיפורי סבתא, ראו במו עיניהם. המעשה הזה, אומר אריאז מרגליות, אני ראיתי במו עיניי. הביא את זה בספרד, הביא את זה גם הרב טעמי המנהגים. ותראו את זה שם בסיפור הזה בארוכה. גם אני הבאתי את זה בילד השפט. פלא פלאות. זה לא עד היום, תדעו לכם. כל מי שצריך לו ילדים, והוא יש לו איזה בעיה, הולך אצל רבי שמעון, אומר, אני נותן בשביל אלה שלומדים ואוכלים לכבוד רבי שמעון, בשיזיפון שמה, אצל בניהו, אני נותן להם בשר, אני נותן להם יין, אני נותן להם משקאות. תראו, פלא פלאות, הוא מקבל. רבי שמעון עומד עליו, נותן לו הכל. זה פלא פלאות. אני לא סתם אומר לכם זה. פלא פלאות. הלימוד של רבי שמעון, הזוהר, כולו נמצא שמה. מה יש לי מזה? ואני אלך שמה. אבל אני לא יכול לשבת לבד. חייבים לעשות אש. ללכת אצל רבי שמעון, רוצים דבר אחד, גאולה. רוצים משיח צדקנו. למה? יש צרות גדולות לעם ישראל. יש מחלות, כל יום צרה מרובה מחברתה. מחלה הזאת בזה, מחלה בזה. זה ככה, זה מעשה, זה... איפה שתלך, כדאיו רבי שמעון לסמוך עליו בשעת הדחק. יש הופעתיו כמתהיה שמעון בר יוחאי. כן, הרפואה אצל רבי שמעון, הוא הרופא הנאמן. צריך, הוא שליח לנו לפי כבוד השם יתברך. תראו עכשיו איך הוא מפרש הדברים האלה, פלא פלאות. איך הוא כותב להם, איזה דברים. איך היו פוגשים את רבי שמעון. היה מנשק את החברים. כשהיה מנשק אותו חמיב, רבי פנחס בן יאיר, היה אומר, אני מנשק את הפה של השכינה. מנשק אותו. היו באים החברים, מנשקים, אומרים, מנשקים ארון הקודש. היו מנשקים את רבי שמעון. צריכים לעזוב אותו. מפורש בזוהר הקדוש, אומר אליהו הנביא, 3 פעמים יראה כזכורה את פני האדון, השם,
דע רבי שמעון בר יוחאי.